הצ'אט ספורט יום שישי 19 באפריל רוני לוי ימשיך לאמן את הפועל חיפה בעונה הבאה. נאחל המון בהצלחה למאמן המצוין הזה. כדורגל איתי שכטר פורש ממשחק פעיל בכדורגל השחקן האדיר והגדול מהחיים הזה איתי שכטר פורש ממשחק פעיל בכדורגל. נאחל לו המון בהצלחה בהמשך דרכו. ברצלונה תוכל לחזור לשחק מ-15 בדצמבר בקמפ נאו, זה כנראה התאריך שצפויה לחזור לשחק בקמפ נאו ברצלון ובכדורגל. גוברים הסיכויים שזה סינדין זידן יאמן את ביירן מינכן בעונה הבאה. תוצאות מהליגה הלאומית בני יהודה הפסידה 1-3 לנוף הגליל. קריית שמונה ניצחה שתם אחת את אום אונפחים במשחקים מרכזיים בליגה הלאומית. טבריה ניצחה 3-1 את רמת השרון. וזאת צמרת טבלת הליגה הלאומית, שש מחזורים לתום העונה של הפלייאוף העליון, שתי הראשונות בתום העונה יעפילו לליגת העל. ראשונה, קריית שמונה, ושלוש נקודות, שנייה בני יהודה, שישים ואחת נקודות, שלישית טבריה, חמישים ושבע נקודות. היום העפילו הליגה הלאומית בכדורגל רשמית כפר שלם ורעננה. אתמול אטלנטה העפילה לחצי גמר הליגה האירופית למרות שהפסידה בביתר 0 1 לליברפול כי במשחק הקודם אטלנטה ניצחה את משחק החוץ שלה באנגליה 3 0 אז בסיכום שני, שני המשחקים 3 1 לאטלנטה על ליברפול. הליברפול ואתלנטה העפילה לחצי גמר הליגה האירופית העפילו אתמול לחצי גמר ליגת הקונפנרס פיורנטינה עם ניצחון אחרי הערכה של אפס על ויקטוריה פלזן ואולימפיקה קושי ניצחה בפנדלים את פרנר בכצ'ה בטורקיה. בליגה העשרית בכדורסל, הפועל חיפה הפסידה אתמול למכבי תל אביב 73 108. היום עפולה ניצחה את הפועל תל אביב 84-78. בליגה של ליטא, עמית אבו שבר את צי האסיסטים, עמית אבו שבר את צי האסיסטים עם 21 אסיסטים, שבר את צי האסיסטים של הליגה בליטא בכל הזמנים עם 21 אסיסטים בכדורסל ב-24 נקודות, אז הוא שבר את צי האסיסטים שעושה בליגה בליטא, 21 אסיסטים. הוא גם כלה 24 נקודות, עמית אבו בליגה בליג של ליטא בניצחון קבוצתו נבז, נבזיס על, על יוננבה, מ-16-83. כל הכבוד לעמית אבו להישג האדיר והעצום הזה. נחזור לכדורגל. מלך וכובשה. השערים גדול כובשי השערים של הפועל באר שבע בכל הזמנים. שלום אביטן הלך לעולמו. הוא יהיה שחקן אדיר וגדול מהחיים. יהי זכרו ברוך. עד כך הספורט יתרות.